אז מה כוכבים, ברוכים הבאים לסבנטיקה בילו זירו. אז בפרק שעבר אנחנו הגענו לגלאס של בייסין ואנחנו התחלנו לחקור את האזור, מצאנו הרבה מאוד דברים ואני עדיין רוצה להמשיך טיפה לחקור את כל האזור הזה, לראות אם אני יכול טיפה להתקדם בסיפור והכל. אם אנחנו כבר נמצאים פה אני רוצה לחקור את כל האזור עד הסוף. אז זהו חברים, אז אני מוכן ובואו נתחיל לשחק. בדיוק גם סופה התחילה. אני שתה רגע מים, יש לי מים. Vital signs stabilizing. אומייגאד, זה מפחיד רצח. עכשיו אני באמת שאני כבר לא יודע לאיפה אני הולך. התזמון ממש לא טוב להגיע לכאן. יש לנו כאן מנסה לצאת מהאזור הזה אבל בינתיים אני לא ממש רואה איפה אני הולך, איזה מקשה, זה מקשה על לזוז כאילו. אוקיי, עכשיו קצת יותר רואים. זה מצב ממש מלחיץ, אני שומע את הלב שלה כאילו דופק. ואתם לא מבינים איזה לחוץ אני. או, מה זה? אני לא מכיר את האזור הזה בכלל. יש שם אורות. אתם רואים את זה? יש שם איזה אורות, משהו. שיט, כן. טיפה ירד לי בחיים, אבל... מקווה שיהיה בסדר. ננסה לרדת כאן. הנה, זה הגשר. הנה, אני רואה את הגשר, אוקיי? אז מסתבר שאני בדרך הנכונה. נראה לי שעשיתי פשוט... סיבוב כזה? מה זה? הובר בייק פרגמנט? נראה לי שכבר יש לי את זה. כן, יש לי את זה. הנה הגשר. מיי גודנס. זה מה זה? זה גם, זה כבר יש לנו את זה? מיי גאד, אוקיי. זה מטורף. גם בלילה זה נראה ממש מטורף כאילו. רגע. שנייה. תנו לי שנייה רגע לבדוק משהו. אז יש פה את הגשר הזה, אתם רואים שיש שם עוד גשר? אז זה הגשר ההוא שמה? זה מה שראיתי, לא את הגשר הזה. אוקיי. אני רואה שקרלה, אבל עדיין היא לא... היא לא קופאת לגמרי למוות, אז... כל עוד שזה ככה זה בסדר? שכן אני צריך לעמוד על המשמר כי אני לא יודע מה הולך להפתיע אותי ומתי. אבל אוקיי, מצאנו פה משהו. אוכל. זה מה שהייתי צריך את זה, כאילו ממש. Snowfox Jump Module. פתאום נהיה... פתאום נהיה בוקר. נייס. מה שכן, רוצה רגע לראות
איפה אנחנו? אז אם אני נכנס לשם איכשהו, אני מגיע לפה, יש לנו כאן את הברידג', אני לא יודע לאיפה זה מוביל. שם זה איפה שהיינו, זה המערה, פשוט עשינו כזה, כאילו 360 כזה. יש פה בכלל גישה? נראה לי שכן. איזה מגניב זה. וואו. אה, זה אשכרה מערה, אוקיי. Warning. Detecting a Leviathan class life form nearby. מה? The life form is currently stationary. Beware of ambush. מה אמבוש? מה? רגע, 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 שנייה, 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 חבר'ס. סם, וויס. אוקיי, רגע, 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 לפני שאני מתקדם הלאה. לפני שאני מתקדם הלאה. PDA, נכון? Warning Detecting Leviathan, שזה המפלצת הכי גדולה. אוקיי, סבבה, זה כבר מפחיד. Life form is currently stationary, זאת אומרת, הוא לא זז. תיזהר מאמבוש. בואו נשמור את המשחק. לא יודע בדיוק לאיפה אני מכניס את עצמי עכשיו. לא יודע מה הולך לקרות כאן. אוו! אוו! זה לא נשמע טוב. משהו יקפוץ עליי מלמעלה? לא? אני לא ממש יודע מה הולך כאן. יש פה אורות, זאת אומרת ש... אמור להיות פה משהו? ירדתי למטה. אגב, תראו איזה מגניב זה נראה. או שיט, או מיי גאד, כמעט נכנס לי לתוך העין. או מיי גאד, מה זה? או מיי גאד, מה זה? נו ווי. אין מצב. אין מצב. וואו. רגע, שנייה, אני רוצה רגע לראות את זה רגע. נראה כאילו משהו שאפשר לחקור את זה. טוב, בואו נראה את זה רגע לכאן. Your GPS shows you near the frozen Leviathan. Confirm visual. It's hard to miss. The team was supposed to send a sample up to the labs, but they evacuated first. I'll take a look around. Roger. אוקיי. אוקיי. אני קצת לחוץ, חברים, אז אני... אהיה קצת בשקט. קיט פרוט פלנט. רגע, אני יכול... לקחת את זה אולי? או, אני יכול לקחת את זה. זה נותן לנו 15 אוכל ו-20 מים. בודי היט. וזה גם מחמם את הגוף שלנו בפלוס 50. Excellent source of food and water. אוקיי, את זה אנחנו נוכל... אני אקח את כל זה. אנחנו נוכל לשתול את זה אולי. בוא נאכל קצת. יופי. אוקיי, לא ידעתי שזה אכיל. יש פה מלא כאלה. נייס. אוקיי, אז זה הלויטנט הזה. זה המפלצת המפחידה הזאתי, סבבה. קולד סיוט. אתם חושבים על מה שאני חושב? זה הבגד הזה שדיברתי איתכם עליו בתחילת הסדרה, שיש את הדבר הזה שעושה אותנו שאנחנו פחות, שפחות יהיה לנו בעיה עם, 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 עם קור כאילו. Provides cold resistance on the surface. Snowstalker 4, oh my god, אוקיי, הבנתי את הקאץ'. אנחנו צריכים פייבר מש, שזה לא בעיה, ואנחנו צריכים
לקחת את, את השערות של הסטולקר הזה, שזה הכלב הזה, שהרג אותי אז. ואז אני אוכל לבנות את זה, ומה שאני אוכל לשים, אני אוכל לשים את זה עלינו כאילו, להוציא למשל את הריברידר, וכל פעם שאנחנו נמצאים לא במים, לשים את זה, ואז לא יהיה לנו קר. אייס קרווינג, אוקיי. אנחנו בפרק הזה חברים מתקרבים, או יותר אנחנו לא מתקרבים אלא מתקדמים. Oh my god. כן, הפעם יש לנו התקדמות מטורפת הפרק הזה. אני מאוד מאוד מבסוט. Frozen creature. אוקיי, חקרנו משהו. זה כאילו היד שלו כזה. אתם רואים, זה היד שלו. זה הציפורניים. והוא ממש כאילו מעלינו שם, ויש פה את הדברים המגעילים הירוקים האלה שאין לי מושג מה זה. אבל דאם, איזה מגניב הם עשו את הקרח פה והכל. הנה חליפה של טוני. כאילו, זה לא חליפה של טוני, זה טוני. לא יודע למה היא סתם עומדת ומסתכלת על שום דבר. אוקיי, מסתבר שמכאן אני לא יכול להתקדם. אומייגאד, תראו את זה, אני חייב לעצור. אני חייב לעצור ולרגע להסתכל על כל מה שהולך פה, זה מטורף. אומייגאד. אומייגאד. אז איך אני מגיע למעלה? יש פה נראה, אני יכול נראה לי לטפס פה? זה נראה לי סולם או משהו כזה? או שזה מעלית? מקווה שזה עובד. כל אליבייטר. היא כבר כאן. או, הנה, אוקיי, אנחנו עולים, סבבה, זה עובד. נייס. איזה מגניב זה. או, יש פה כניסה. אוקיי. או, או מיי גאד. אוקיי, מפחיד. למזלי הוא קפוא. או מיי גאד, רגע, בואו ניקח את ה-PDA הזה. אני יכול לחקור את זה? נראה כאילו משהו שכזה אפשר לחקור. אני יכול לקחת את הגועל נפש הזה? לא, אבל אני יכול לעשות לזה סקן. אינפקטד משהו. יש פה מדרגות. לפני שאני עולה, בוא נעשה סקן להורנס. בוא נעשה סקן לראש שלו כאילו. אנחנו צריכים לחקור את כולו. זה השיניים. New creature discovered, אוקיי. אה, איזה מגניב זה. הם עשו עבודה ממש טובה באזור הזה. רואים את הלמטה גם. הקרח פה עשוי ממש טוב. אפשר אבל לקחת את זה? או שיט, אני עומד עליו. אני עומד על הראש שלו. או מיי גאד. בואו נקפוץ על זה ונמשיך ללכת. אז, אוקיי, אז יש לי שתי גישות להגיע לאזור הזה כאן. אני לא חושב שיש פה עוד משהו. סתם עלייה כזאת וזהו. כאן אני מגיע לפה. אני חושב שחקרנו את כל האזור כאן. אני לא חושב שיש פה עוד משהו לעשות. טוב, אז הגיע הזמן להתחפף מכאן. נרד למטה. תראו את כל הגוף שלו שם בתוך הקרח. וואו. אוקיי, יש לי עוד קצת מהפירות האלה. ככה שגם אם פתאום יהיה לי קר, אני אוכל לקחת את זה. אני אנסה לקחת אפילו אולי עוד אחד. כן, אני אקח כמה שיותר, שזה ימלא לי את האינבנטורי. ככה שאם אני אתקע במצב שקר לי והכל, שאני לא אמות, אז אני יכול לקחת את זה.
ואת הפירות האלה אני אנסה לשתול איפשהו. בינתיים עוד לא מצאתי בית גידול גדול, אז נראה בדיוק מה קורה עם זה בהמשך. אין לי מושג לאיפה אני הולך, אני הולך לצד השני, אבל אני לא יודע אם יש פה בכלל יציאה. עכשיו, הם רוצים שאני אנסה להילחם נגד הכלב הזה, הסטוקר הזה. ואני ממש לא מבסוט בקשר לזה, כי הוא יכול להרוג אותי יחסית מהר. טוב, אני אחזור בחזרה. רוצה ללכת לכאן בעצם. כן, אני אחזור בחזרה מאיפה שבאנו. אני אנסה להילחם עכשיו נגיד הסטוקר הזה, רק בשביל לקחת את הפור. או, רגע, יש פה עוד משהו? זה נראה לי שפספסתי מלא דברים. מה אני יכול לחקור כאן? אין לי פה משהו כאילו אני יכול לחקור כאן, לא? הנה זה, האור וין. What the hell? אין לי מושג מה זה. נראה לי זה סתם מערה, אני לא חושב שיש פה משהו. Attention. Detecting a nearby Altera signal. Personnel may be in need of assistance. או, יש פה מישהו שצריך עזרה? מה זאת אומרת? יש פה עוד מישהו שאני לא יודע עליו? מישהו שצריך assistance? איפה הסיגנל הזה לעזאזל? זה הבייס. אני ממש מבולבל. או, יש פה עוד משהו. בסדר, חברים, אנחנו כל הפרק רק עושים אקספלורינג, כי מסתבר שיש פה הרבה מאוד דברים שאני לא יודע עליהם. רגע, שם נראה לי יש משהו. נראה לי כמו פתח כזה. לא, חזרנו לאותו מקום, אני חושב. זאת אומרת שבתכלס הכל פה נראה כזה אותו דבר, אז אני כבר לא יודע איפה הייתי ואיפה לא הייתי. הם אמרו שמישהו צריך עזרה, אבל אני לא מצליח למצוא בדיוק לאיפה אני אמור ללכת. אוקיי, יש לנו פה את הכלב הזה. בואו נשמור רגע את המשחק. ואני אנסה להילחם נגדו, כי אני רוצה את הפרווה שלו. למרות שאגיד לכם את האמת, אני לא רוצה כל כך לנסות להרוג אותו עכשיו, אני חושב שהוא יהרוג אותי. אני לא רוצה למות, כי יש לי הרבה מאוד דברים טובים שאני לא רוצה לאבד אותם. יש לי הרבה סוללות, יש לי את הלובריקנט, יש לי את הפאוור סלף, את הפאוור סלף, סליחה. אז אני חושב שאני כרגע לא אתעסק עם זה, אנחנו נתעסק עם זה בהמשך. מה יש לנו כאן? אני יכול לחקור את זה אולי? זה נראה כמו ה-Chinese potato. אני לא יכול לקחת את זה. טוב, אני חושב שאני אסיים פה היום, חברים. אנחנו נמשיך לחקור את האזור כבר בפרק הבא. אז זהו, חברים, אנחנו סיימנו פה היום. תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם, חברים, בסרטון הבא.